באתר מדרג, אלפי בעלי מקצוע ועשרות תחומים מדורגים לפי מאות אלפי חוות דעת של לקוחות קודמים. שלום, אני דור, והיום אנחנו נלמד איך מזהים מדבירים חפרים. קחו בחשבון, מדביר לא מקצועי יכול להוות סכנת חיים. דבר ראשון שחשוב לבדוק שיש למדביר רישיון. כמו שלא הייתם עולים על מונית עם נהג בן 16 בלי רישיון, ככה לא תזמינו מדביר אם אין לו תעודת מדביר משלו. דבר שני, האם המדביר גלוי איתכם? האם הוא אומר לכם באמת במה משתמשים? באילו חומרים? היום יותר מתמיד יש מגוון חומרי הדברה עצום. יש חומרים שמותרים לשימוש ויש כאלה שממש אסורים. שימו לב גם שבתום ההדברה המדביר גם נותן לכם מידע על בדיוק עם מה הוא השתמש, עם מה הוא עבד, כל הסכנות וכמה זמן אתם צריכים להיות מחוץ לבית. דבר נוסף, מחירים ואחריות. הרבה מדבירים נוטים להגיד מחירים מאוד נמוכים בטלפון, רק בשביל שתיקחו אותם, ואז בבית אתם מגלים שפתאום זה עוד 50 שקלים, על דבר נוסף זה עוד 100 שקלים, ואז אתם יוצאים בנזק הרבה יותר גדול. דבר שני, זה אחריות. הרבה מדבירים נוטים לתת אחריות, אבל לוקחים כסף על הגעה חוזרת. אז אני שואל פה, איפה אחריות? הדבר החשוב ביותר שאתם צריכים להיזהר ממנו, זה שלא ישתמשו אצלכם בזרחן אורגני. זרחן אורגני אמנם יהרוג את כל סוגי המזיקים אצלכם בבית, אבל לא סתם הוא יצא מהחוק ב-2008. שימו לב לזה.